שלום לכם, שומר סף הגיע לפרק 250, רבע מילניום פה בשומר סף, וכמו שאתם רואים התחלנו לעשות גם פרסומות, ואני שומע מחיים היקר ב-PCBA Lab, שמפרסמים פה בבאנר הזה מתחתנו, שמגיעים לו טלפונים מדי יום, שזה הפתיע אותי, כי זה בעצם שירות מאוד מאוד ייחודי וספציפי שהמעבדה הזאת נותנת לאנשים שמפתחים אבות טיפוס של רעיונות בהייטק. אז אם אתם אנשי הייטק ואתם מקהילת שומר סף, דעו לכם שאנחנו גם קהילה כלכלית, ואתם מוזמנים לפנות לחיים. אני שמח לראות הפרק החגיגי הזה, לארח ולא בפעם הראשונה, אדם שלא רק אני עוקב אחרי עבודתו, שעבודתו משפיעה על כולנו, והוא שר המשפטים לשעבר, הוא אולי בכיר אנשי המשפט בישראל, אני חושב זה לא יהיה מוגזם לומר, פרופסור דניאל פרידמן. שלום. שלום, תודה רבה לך על הדברים האלה, ואני מברך את כל השומעים לקראת האירוע, האירוע 250, והכבוד מיוחד להגיע לאירוע כל כך מיוחד שכזה. בהחלט, והסיבה שאנחנו נפגשים היא חגיגית עוד יותר. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. וזה הספר שלך, משפט מבט כללי. אני אראה גם את האובי שלו, כדי שהקוראים ידעו במה מדובר, וכדי שאוכל להסביר איך בפרק הזמן הקצר, מאז שנתת לי את העותק ועד עכשיו, לא הספקתי לקרוא אותו במלואו, אלא רק מה שנקרא לעיין, וכבר אני יכול לומר עליו לא מעט דברים. אני אנסה להציג פה משהו כללי, ואתה תגיד לי האם אני חוטא לתזה המרכזית. הספר עוסק במשפט לא מנקודת מבט פנימית, לא כפי שמשפטנים נוהגים לדבר בינם לבין עצמם, אלא מנקודת מבט היסטורית, אנתרופולוגית ובעיקר פילוסופית. אתה שואל מהו המשפט, ואתה אומר, אם אני מנסה לנסח פה משהו כללי, אתה אומר, המשפטנים מציגים לנו את המשפט כצדק, או באמצעות נרטיב, נקרא לו פנימי, הרואה את המשפט כאיזה משהו אובייקטיבי, ואתה אומר, המשפט הוא הפעלת כוח על ידי המדינה, וכך צריך לראות אותו. זה סיכום הוגן? זה סיכום, אני חושב שחלקי. זאת אומרת, קודם כל, יש פה דגש באמת של ההסתכלות החיצונית על המשפט, ויחד עם זה, בחינה של כמה היבטים פנימיים שלו. יש כאן כפירה ברעיון שמדי פעם מציגים לנו את המשפט כאיזשהו דבר אידיאלי, משהו נשגב, משהו שבאמצעותו תמיד מושגת תוצאה צודקת, תוצאה נכונה, תוצאה שהחברה יכולה לסמוך עליה. בעוד שבעצם, וזהו הספק שמוטל באותן הסוגריים שבכותרת, הספק באידאל הגדול הזה, שבצורתו הקיצונית הוצג אחרי מלחמת העולם השנייה, ואפשר בעצם להבין את זה. זאת אומרת, אחרי מלחמת העולם השנייה, שזה היה אחרי שתי מלחמות, הציגו את המשפט כפתרון למלחמות. זאת אומרת, יהיה שלום באמצעות המשפט. וזה כמובן משהו בלתי אפשרי. כי, כלומר, כדי שזה יהיה אפשרי, המשפט הוא לא איזה מין דבר עצמאי שיורד לנו משמיים, כמו שהקדוש ברוך הוא מביא אותו, או שמישהו כותב איזשהו ספר חוקים חכם. המשפט הוא קודם כל בנוי על כוח. מאחורי המשפט ישנו כוח. אנחנו מדברים בעצם על שני כוחות. כוח אחד מחזיק את המשפט. מערכת המשפט קיימת בזכות כוח חיצוני,
חברתי פוליטי שמחזיק אותה. המשפט של מדינת צרפת קיים בזכות הכוח של מדינת צרפת. אם המדינה לא תתקיים, לא יהיה משפט צרפתי. וכך הדבר לגבי כל שיטה. זאת אומרת, המשפט זה לא איזה מין דבר עצמאי שעושה סדר. זה היבט אחד שלו. ההיבט השני הוא שהמשפט בעצמו הוא כוח, או הוא הצינור שבאמצעותו מפעילה המדינה כוח, והיא שומרת על הסדר בתוך המסגרת. ומטבע הדברים, שאם אין לנו כוח עולמי שישליט שלום עולמי באמצעות משפט, בטכניקה אחרת, אז לא יהיה הדבר הזה. הכוח הזה חסר, הוא איננו. אז אין שלום עולמי, כי אין כוח כזה כיום. כדי לתת תחושה למאזיננו וצופנו על הלך הרוח הזה של אחרי מלחמת העולם השנייה, אולי שווה לצטט ספר שדי נשכח מאז, אבל היה מאוד פופולרי, ספרו של אמרי ריבס, שנקרא אנטומיה של שלום, ובו הוא יצא נגד האום, אמר הבעיה של האום זה שהוא שומר על הריבונות של המדינות. מה שצריך לעשות, הוא אמר, זה צריך ליצור סדר שתחתיו כל המדינות יהיו כפופות הוא קרא לזה superior law. זאת אומרת, יהיה סדר חוקתי שיסדיר את היחסים בין כל המדינות, וההיגיון אמר, ואז כל המדינות יפנו לבוררות ביניהן באמצעות מערכת משפט אובייקטיבית במקום לצאת למלחמות. אז לשיטתך הדבר הזה הוא פשוט הזיה. אם אין מאחורי הדבר הזה, אפשר להמציא חוק עולמי, ויש כאלה שאומרים שהמשפט הבינלאומי זה החוק העולמי, אבל לגבי המשפט הבינלאומי, אם נתייחס אליו אולי בהמשך, אז כמובן אין כוח בינלאומי שעומד מאחוריו. יש כוח, אגב, מדינות שונות מפעילות מערכת חוקים שהן קוראות לה המשפט הבינלאומי, אבל כשהמדינות מפעילות את הכוח הזה, זה הכוח שלהן שעומד מאחורי המשפט הבינלאומי. אין כוח כללי שעומד מאחורי כל המשפט הבינלאומי. אם אנחנו רוצים לקרוא לסכסוך שישנו, למשל, בין ברית המועצות ואוקראינה, אז המדינות המערב טוענות שהמשפט הבינלאומי זה המשפט של בית הדין הבינלאומי הפלילי שמוציא צווי מעצר, קודם הוציא נגד פוטין, עכשיו הוא מוציא נגד אישים נוספים בברית המועצות. ועשוי להוציא נגד, אם תתקבל המלצת התובע, כנגד ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון. הוא יכול להוציא, כן. האפשרות הזו גם כן היא קיימת, בעיניי זה לא בסמכותו, ועל זה אנחנו נוכל לדבר, אבל בית המשפט מחליט, או בית הדין הזה מחליט מהי סמכותו. כעת, מהו הכוח שעומד מאחוריו? הכוח שעומד מאחוריו זה אותו כוח שהקים אותו. זה הכוח של המדינות שחתמו על אמנה שנקראת אמנת רומא, ושהיא הקימה את בית הדין הזה. אגב, ארצות הברית, סין, הודו, ישראל, רוסיה לא חתמו על האמנה הזאת. אבל האמנה מתיימרת לחול עליהן גם בנסיבות מסוימות. ועכשיו השאלה היא, הרוסים כמובן לא מקבלים את זה שהם מפרים את המשפט הבינלאומי כשהם פולשים לאוקראינה. יש להם כל מיני טענות שמצדיקות את הפלישה הזאת, בין היתר טענות של, גם של הביטחון הלאומי שלהם וגם של זכות ההגדרה העצמית שבאזורים מסוימים באוקראינה. אז הם טוענים, הם אומרים המשפט הבינלאומי הוא אחר, אנחנו מפעילים משפט בינלאומי נכון שלנו, לא שלנו אלא כפי שאנחנו מבינים אותו. וזה יוכרע בכוח. ופוטין אומר, אתם לא יכולים לעשות לי כלום בכוח. נזכיר בהקשר הזה את ההחלטה, את החקיקה האמריקאית שעברה באצבעות שתי המפלגות בתקופת ג'ורג' דאבליו בוש, שנקראת בשם החיבה חוק הפלישה להג. משום שארצות הברית אמרה, אם אתם ב-ICC, בבית הדין הפלילי, תניחו את ידכם על סרוויסמן, על אנשי שירותי הביטחון האמריקאים, חיילים אמריקאים באיזשהו אופן, ארצות הברית תשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותה כדי לשחרר אותם. ועל כן שם החיבה פלישה, כי כל האמצעים זה כמובן
האיש לא חשב שזה יגיע לשם. במילים אחרות, מה שעשו המדינות שהקימו את בית הדין, העניקו לו כאילו סמכות לדון גם במדינות, גם במדינות שלא חתמו עליו, למשל עם הסכסוך או המלחמה מתנהלת בטריטוריה של אחת המדינות החתומות, ואז ארצות הברית אמרה, אני לא מקבלת את זה, ואם אתם תנסו לעשות את זה, אז קודם כל אנחנו אומרים שזה בלתי חוקי. לכן המשפט הבינלאומי שאתם טוענים לו, הוא לא נכון. ולנו יש יותר כוח, בעצם הם אומרים בסוף. או בילים אחרות, מאחורי המשפט עומד כוח. והכוח שעומד מאחורי המשפט שאתם טוענים לו, אנחנו לא מכירים בו ויש לנו כוח להתמודד איתו. אבל לישראל אין. ישראל לא יכולה לעשות מה שהיא יכולה לעשות מעצמה, ולא פוטין יכול, או למרבה הצער, לישראל אין את העוצמה הזאת, והדרך היחידה, או הדרכים להתמודד עם הדברים, עם בעיות כאלה, זה קודם כל התמודדות פוליטית. הואיל ואני לא מאמין שהמשפט הוא, זה מעין, שוב פעם, משהו אבסטרקטי, שאתה מסתכל בספר החוקים ומוצא שם את הפתרון הנכון, אלא המשפט, וכאן זה אלמנט אחר שמודגש בספר שלי, המשפט קשור לפוליטיקה. הוא בהחלט קשור לפוליטיקה. ואם הפוליטיקה היא כזו שמאפשרת לבית הדין לפעול נגדנו, אז הוא יעשה את זה גם כי הוא רוצה להרחיב את סמכותו ולהפגין את כוחו. אבל אז אם הפוליטיקה לא תאפשר לו את זה, בגלל שהמדינות שעומדות מאחוריו לא ירצו את זה פוליטית, הוא ודאי יימנע מזה. אבל יותר מזה, אנחנו זקוקים לכוח, בעיקר לכוח האמריקאי, שיאמר שאנחנו לא מוכנים שתעשו את זה לבת ברית שלנו. וזו השאלה, אם האמריקאים מוכנים להרחיב את החוק שלהם, להחיל אותו לא רק לגבי עצמם, אלא לגבי בנות ברית שלא חתמו על אותן האמנה. הממשל ביידן לא רק לא עושה את זה, אלא קצת תמן לנו מלכודת בהקשר הזה, אבל אולי הבשורה תבוא מהקונגרס, כבר יש מכתב של נדמה לי 11 סנטורים שקורא להפוך את זה לחוק כללי. דני, האם זה יהיה מופרז לומר שהספר שלך קורא תיגר על הדוגמה השלטת באוניברסיטאות הישראליות, שמלמדות בעצם, נדמה לי שזה לא יהיה מגזם לומר, עמדה ברקיסטית, או אהרון ברקיסטית, שאתה מתחיל מלצטט מדברי אהרון ברק בהקדמה לסופר, כהשקפה שאיתה אתה מתווכח. אני ברשותך אקרא את הפסקה. אכן אין לו לשופט לא חרב ולא ארנק, כל שיש לו הם עצמאותו ואי תלותו, לחם חוקו הינם ערכי היסוד, ביניהם הוא מאזן באופן אובייקטיבי, אין הוא מחפש כוח, אין הוא תאב שלטון, אין הוא מבקש להטיל את השקפתו האישית על החברה, הוא מבקש אך לעשות צדק במסגרת המשפט ולעשות משפט שיהיה צודק. האם כך מלמדים את תלמידי האוניברסיטאות והמכללות? טוב, אני מניח שהגרסה הזאת שברק משביעה היא ודאי מקובלת על חלק נכבד מהמורים, אבל למעשה אנחנו עוסקים כאן בנושא שהוא בעצם הרבה יותר רחב. השאלה היא לא רק שאלה ישראלית, זאת היא שאלה שהתעוררה בכל מדינות המערב. ושוב, אנחנו יכולים בעצם לחזור במידה מסוימת למלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה סיומה. שיקף איזושהי אכזבה עצומה מהפוליטיקה, מהפוליטיקאים, ממה שהביא אותנו למלחמות כל כך נוראות, והתחילו לחפש איזשהם פתרונות אחרים. ואז נזכרו, אחד הדברים שנזכרו בהם זה זכויות אדם. אגב, זכויות אדם היו תמיד במהפכות הדמוקרטיות. אם נדבר על המהפכה הצרפתית, היא כמובן דיברה על ליברטה, אגליטה, כמובן על שוויון ועל חופש. הייתי אומר, חופש זה זכות יסוד. ודאי שהשוויון הוא גם כן איזושהי זכות יסוד. אבל הציפייה הייתה שהמדינה הריבונית, זאת אומרת, העם שבוחר את נציגיו, הם שישמרו על זכויות היסוד האלה בחקיקה שלהם ובדרכים נוספות.
הקמת, מה שקרה אחרי מלחמת העולם השנייה, זה הקמה של שורה של בתי משפט חוקתיים במדינות אירופה. אגב, הם הוקמו בשיטה אחרת מהשיטה האמריקאית, זאת אומרת, השיטה האמריקאית זה שיש בית משפט אחד שעומד מעל כל המדינה. באירופה הקימו לפי שיטה של קלזן, של מלומד יהודי, אגב, יהודי אוסטרי, בתי משפט חוקתיים, ששם, דרך אגב, כהונתו של השופט בדרך כלל מוגבלת ל-9 או 10 שנים, זה אחת המגבלות על הכוח. אבל בתי הדין האלה היו כביכול אמורים בין השאר לשמור על אותן זכויות או לראות שהחקיקה מקיימת את אותן זכויות יסוד. וכאן אנחנו הגענו או אנחנו ערים לתהליך שהיינו ערים לו באמריקה שהיו בו עליות ומורדות, ושהפירוש הזה של זכויות היסוד הקנה לבית המשפט איזשהו כוח על מעל לבתי המחוקקים. וכאן הדבר הזה גרם, אם אפשר לומר, כפי שאומר את זה אחד המלומדים או אחד השופטים הבריטים, זה שינה את התפיסה של הדמוקרטיה. יש פתאום תפיסה, שתי תפיסות שונות של דמוקרטיה. הדמוקרטיה כפי שהבינו אותה בשעתו, או כפי שהייתה, הייתי אומר, אני מאמין שכך עוד מלמדים בלימודי האזרחות, בסופו של דבר זה ריבונות של העם, הפועל באמצעות נציגיו, והנציגים שלו הם שצריכים להגיע במסע ומתן ביניהם, או בדרכים אחרות, בסופו של דבר באמצעות הכרעה של רוב, לקביעת הכללים או קביעת חוקי ההתנהגות שהמדינה תפעל לפיהן. באים אלה שהתחילו בתי המשפט, או אלה שתומכים בהם, וגם הספרות המשפטית, התחילה לומר לא. הדמוקרטיה זה לא ההחלטה של העם, העם לא יכול להחליט מה שהוא רוצה או מה שבא לו, הדמוקרטיה זה שמירה על עקרונות יסוד. ומי קובע מהן עקרונות היסוד? אנחנו בית המשפט, כמו שאומרים לשופט, כביכול אין חרב ואין ארנק, שזה כמובן דבר לא נכון, כי לשופט יש גם חרב וגם ארנק. שבית המשפט הוא רשות שלטונית שמפעילה כוח, והיא מפעילה את הכוח של המדינה. מבחינה זו, אם בית המשפט שולח אדם למאסר, הוא מפעיל כוח. זה, האיש הזה ילך לבית סוהר. זה, וזה שימוש בכוח. הכוח הוא הכוח של המדינה, שהמדינה היא הרשות המוסמכת בעניין הזה להפעיל את הכוח הזה. אז באים ואומרים, דמוקרטיה, אלה הם הערכים שבית המשפט מופקד עליהם. אז כמובן הצביע על זה השופט סמפסון, שהוא אומר, על פי הגישה הזאת, וזו בעצם הייתה, גם ברית המועצות של סטלין הייתה דמוקרטיה. משום שטענתה היא שהיא, יש את הבחירות כמובן, אבל הבחירות כפופות לערכי יסוד, שהן ערכי המפלגה הקומוניסטית, ולכן מבחינה זו היא דמוקרטית לא פחות מהדמוקרטיות המערביות, כי בלי ערכי היסוד האלה אין דמוקרטיה. אותו דבר אגב אפשר להגיד על איראן. גם באיראן יש בחירות, אבל הם טוענים שיש להם ערכי יסוד, שהם זהו השריעה המוסלמית לפי הגרסה השיעית שלהם. אבל במערב, כשאומרים שהדמוקרטיה היא שמירה על ערכי יסוד, מתכוונים כמעט תמיד לערכי יסוד שכך או אחרת מתארים אותם כזכויות אדם, ובדרך כלל הולכים לפחות בעקבות לוק. האמת היא שרשימת זכויות האדם הולכת ומתארכת, פתאום הגירה זה זכות אדם, פתאום ביטוח בריאות זה זכות אדם, אז הרשימה הולכת ומתרחבת ובאמת מתקרבת למשטרים סוציאליסטיים. אבל במקור יגידו לך, הדמוקרטיה הליברלית שומרת על ערכי הליברליזם, וערכי הליברליזם משמשים בלם כנגד עריצות הרוב. בתיאוריה הזאת תמיד יש עריצות הרוב, אף פעם אין רצון הרוב. אבל יגידו לך שאתה אומר, כשאתה אומר על הקומוניסטים, זה לא ביטוי של אותה השקפה. כן, ברור. במערב, המשפט, הייתי אומר, במשך דורות, הבסיס של המשפט, זה היה מה שנקרא שני דברים, המשפט, נאמר, הליברלי, המשפט הדמוקרטי. המשפט הדמוקרטי היה מבוסס על החופש. אמרו חופש.
מותר לכל אדם לעשות מה שהוא רוצה, אבל בתנאי שלא יפגע באדם אחר. ובמילים אחרות, המגבלות החוקיות היו מגבלות של צווי לא תעשה. זה דבר שאני עוסק בו בספר די בהרחבה. עיקר הדברים, אל תפגע, אל תגרום נזק, אל תזיק לרעך, מה שהלל הזקן היה אומר, מה ששנוא עליך לרעך אל תעשה. אל תעשה, אל תגרום נזקים, אל תפגע באחרים. מותר לך לעשות מה שאתה רוצה, אתה חופשי. יש כאלה שאומרים, מה שתעשה, כל מה שלא, החוק לא אוסר עליך, אבל באופן בסיסי, החוק אוסר עליך לפגוע באנשים אחרים. ואנחנו רואים באמת בתפיסות המודרניות שינוי בתפיסת החוק. הם אומרים לא, החוק זה לא רק שנותן לך חופש שלא לפגוע בזולת, אלא להפך, החוק מזכה אותך לקבל כל מיני דברים. אתה מגיע לך דירה, מגיע לך מזון, מגיע לך בריאות, ואז כמובן אתה שואל, מי ייתן לך את זה? אז המדינה אולי יכולה לתת לך, אבל ברור שאם בונים את הדבר בצורה כזאת, אז חייבת להיות גם מערכת שגובה את כל הדברים האלה מאנשים אחרים, מטילה את זה על אנשים אחרים, וממילא מצמצמת את החופש שלהם. אז זה בעצם שינוי לגמרי בתפיסת הזכויות, בתפיסת הזכויות ובתפיסת המשפט, שהזכות זה לא רק הזכות לפעול, ואל תפגע בזולת, אלא הזכות שלך לקבל כל מיני דברים, מה שאתה חושב שמגיע לך. אם אני יכול לחבר בין ספר קודם שלך, ארנק והחרב, המהפכה המשפטית ושברה, המהפכה החוקתית ושברה, סליחה, לבין דברים שאתה אומר בספר הזה. בספרך הקודם עמדת על כך שבישראל מצב זכויות האדם הוא די מזעזע. זאת אומרת, מאז המהפכה החוקתית, זה לא בדיוק שמצב שנשענה על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שפיארה את זכויות האדם. זכויות האדם, המקום שבו האדם עומד מול המדינה, שזה המשפט הפלילי בישראל, הם במצב קיצוני מאוד לרעה. בספר הזה אתה מדבר באופן כללי ואומר, המילטון אמר בזמנו שהרשות השופטת היא הכי פחות מסוכנת, היא הכי פחות פוגעת בזכויות האדם, אבל אתה אומר, במצב שהגענו אליו, במקומות רבים היא הפכה דווקא לרשות הכי מסוכנת. באיזה מובן? הרי קודם כל הגישה הדמוקרטית והגישה האמריקאית הייתה שכל שלטון הוא מסוכן. זאת אומרת, הרעיון היה להגביל את השלטון, וכמו שאומרים, אם הוא מדבר על רשות פחות מסוכנת, ההנחה היא כמובן שכל רשות היא מסוכנת, הממשלה היא מסוכנת, בית המחוקקים, כל שלטון הוא מסוכן. בית משפט הוא גם כן שלטון, ולכן גם הוא מסוכן. אגב, הרעיון של מושבעים הוא רעיון של לקחת חלק מהכוח של בית משפט, להעביר אותו לציבור. זאת אומרת, לא בית המשפט יקבע אם אני אשם, או אם אני גנבתי או שדלתי, אלא האנשים השווים לי. רעיון שהיה רעיון ישן, ופה מאוד מאוד כופרים בו, ואני חושב שבאופן בסיסי זה רעיון נכון, ומספק הגנה יותר טובה מההגנה שבית משפט הוא זה שמחליט אם אני עשיתי את זה או לא עשיתי את זה. אבל באמת, בעיית היסוד היא ההגנה של הפרט בפני המדינה. והציפייה הייתה שבתי המשפט הם אלה שיגנו על הפרט בפני המדינה. וזה ודאי לא קרה אצלנו, ואצלנו זה, הייתי אומר, המצב חמור יותר מאשר במדינות אחרות, גם אגב בגלל שהמערכת הפלילית מתנהלת כפי שהיא מתנהלת. המשפטים נמשכים שנים, ואגב, אם מסתכל על זכויות יסוד של נאשמים, זה לא כתוב אצלנו בחוק, או בחוק זכויות האדם, אבל בחוקה האמריקאית, זכותו של הנאשם היא למשפט מהיר, מכיוון שעצם זה שהמשפט תלוי נגדו, זה כבר עונש. עונש קשה ומכה קשה. אז הדרישה, ואנחנו רואים אגב שמשפטים אמריקאים מסתיימים, משפטי מושבעים מסתיימים מהר מאוד, ודאי במושגים ישראלים. בישראל, העונש הגדול הוא ניהול המשפט. משפט מתנהל שנים, והדבר הנוסף שאני עוסק בו גם בספר הזה, זה המעבר מהכוח. ההנחה הייתה שבית המשפט הוא זה ששומר עליך מפני ה כוח הזה של המדינה שיכולה לתבוע אותך.
המציאות היום שהכוח הגדול במשפט הפלילי עבר לתביעה. זאת אומרת, הכוח החזק ביותר במשפט הפלילי, הכוח, או הכוח זה שאמור לבלום אותו, שצריך להיות בידי בית המשפט, הוא בעצם בידי התביעה. התביעה זה, היא הגוף החזק ביותר בכלל במדינה, בתוך המדינה פנימה. התביעה לא שולטת, נאמר, על משלוח צבא, על פעילות צבאיות מחוץ לגבולות המדינה, אבל בתוך המדינה הכוח הגדול ביותר הוא של התביעה, שיכולה להחליט אם לתבוע, אם לא, או לא לתבוע, עצם ההחלטה אם לחקור. אגב, זה לא רק התביעה, זה כל מערכת האכיפה שכוללת גם את המשטרה, את מדור החקירות, כל הגוף המורכב הזה, אבל זה הגוף החזק, וההחלטות שלו הן ההחלטות הגורליות. הוא מחליט קודם כל אם לחקור או לא לחקור. שתיים, אחרי שהחליט, אז עצם החקירה זה כבר משהו דרמטי, ופה בעצם בית המשפט אין לו מה לומר. והשלב הבא זה הגשת כתב אישום. אז אצלנו בבחינה עקרונית, בית המשפט יחליט בעוד 3, 4, 5, אצלנו יש משפטים שנמשכים, אנחנו יודעים גם ממשפטו של ראש הממשלה, אבל לא רק אצלו, המשפטים שנמשכים 5, 6, 7 שנים, וכל הדבר הזה זה בידי התביעה. נכון הוא שברגע האחרון יהיה פסק דין, אבל המצב הזה יוצר את הסיטואציה של הסדרי טיעון. למעשה, הייתי אומר, מרבית התיקים הפליליים נגמרים בהסדרי טיעון, ששם הסנגור, התובע בעצם מחליט על העונש בהסכמה עם הסנגור, מגיעים לאיזושהי הסכמה, והלחץ על הנאשם להגיע להסדר כזה הוא לחץ עצום. אז גם אנשים חפים מפשע מגיעים הרבה פעמים להסדרי טיעון, פשוט כי לנהל משפט 5 שנים, לפשוט את הרגל זה, כלכלית. זה ברור, הלחץ. זה עונש יותר גדול. מבחינת התביעה, כל הסדר טיעון זה תמיד ניצחון. בכל אופן, השיג הרשעה. נכון, אולי הוא לא השיג בדיוק את העונש שהוא רצה, אבל זה לא כך משנה לו אם הנאשם קיבל 5 שנים, הוא קיבל רק שנה, או קיבל רק מאסר על תנאי. קודם כל הוא השיג הרשעה. מבחינת הנאשם, כן, זה במקרים, הלחץ להסדר טיעון הוא לחץ עצום, בייחוד עם סיכויי ההרשעה גבוהים, אבל גם אם סיכויי ההרשעה לא בשמיים, והסיכויים הגבוהים נוצרים גם מזה שהמשפט הפלילי מתרחב, ובית המשפט גם מרחיב אותו. זאת אומרת, יש נטייה להרחיב את המשפט הפלילי, אגב, הוא מתרחב גם באמצעות חקיקה, אבל גם באמצעות פרשנות בתי המשפט, והנטייה לפרש בהרחבה עבירות מעורפלות כמו הפרת אמונים ודברים כאלה. אז כמובן שהסיכון הוא גדול, אז הפתרון של הסדר טיעון, שאגב, זה בעצם מסחר בשלטון החוק. זה המסתר, הרעיון, זה בעצם מתנהל כאן מסחר בשלטון החוק. באיזה מובן? תראה, אם אתה יוצא בתוך הנחה שהחוק צריך להיות מבוצע, ושהעבריין צריך להיות מורשע וקבל עונש X, ואם הוא זכאי, הוא צריך לצאת חף מפשע. בעיקרו של דבר, זה לא מה שקורה. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שהעבריין ביצע עבירה אחת, מה הוא עושה? מגיע להסדר טיעון ומרשיעים אותו בעבירה אחרת. ומקבל עונש, לא את העונש הראוי שיקבל, אלא בעניין מסחרי, מגיעים להסכם. שלא לדבר על כל מיני הסכמים אחרים, שאתה מגיע להסכמים עם עדי מדינה, שהאנשים האלה בכלל פטורים מכל השעה, מכל, לא תמיד, לפעמים מסכימים איתם על עונש, על עונש מקל, אבל לפעמים הם יוצאים פטורים בכלל. אז התביעה היא המוסמכת להגיע להסכם עדי מדינה, היא בוחרת עם מי להגיע להסכם כזה, ואיך להגיע איתו, כמובן זה דורש שיתוף מהצד השני, אבל זה כמובן מסחר בכל העניין הזה. אתה סוחר בעצם ברעיון הזה, של, שאתה אומר שלטון החוק, החוק הוא מה שקובע את התוצאה, אבל לא החוק קובע את זה. מה שנקבע, אמנם החוק משפיע, הוא ברקע, אבל מה שנקבע זה
הפשרה, זה ההסכם, זה המסחר של עזה. השיטה של עדי מדינה היא מעוררת חלחלה, מפני שהרבה פעמים לעדי מדינה יש פשוט אינטרס לדאוג לעצמם, והם מוכנים למכור את מה שצריך ולשקר על מה שצריך, ובעצם המדינה מציעה להם את חירותם, והרבה פעמים גם שכר בצורות אחרות, וזה הרי לא מדובר באנשים שאנחנו סומכים עליהם מראש שהם צדיקים. הסכם עדי מדינה עושים עם אנשים שחשודים בעבירות. דני, אתה, בספר אתה גם יוצא נגד הרעיון שהשופט איננו מחוקק לעולם, הוא רק מגלה את החוק. הוא מסתכל אל תוך הטקסט החוקי, ומשם בדברים שלא מפורשים בטקסט הזה, הוא מגלה מתוך ההיגיון של הטקסט למה בעצם הטקסט היה צריך להתכוון, וכך הוא מכסה על חורים שחורים. אתה קורא לזה ממש פיקציה. זה פיקציה, יש הרבה יותר מזה. למעשה ההתפתחות, כפי שאמרתי, התחילו מתוך ההנחה שבתי המשפט זה הענף השלטוני החלש ביותר. זה ענף שלטוני, זה צריך להבין, זה שלטון. אבל הוא החלש מכולם. ולמעשה מה שמתגלה יותר ויותר, הייתי אומר אפילו בדורות האחרונים, שהמערכת המשפט היא מערכת הרבה הרבה יותר חזקה ממה שחשבו, ובין היתר היא בעצם מערכת מחוקקת. זאת אומרת, במקרים מסוימים השופטים מעגנים את החקיקה, הם אומרים זה לא אנחנו, זה כתוב בחוק, זה לא כתוב בחוק. ככה הם אומרים שצריך להבין את החוק, והפירוש שלהם הוא בעצם יוצר חוק. אבל יש עוד הרבה יותר מזה. בית המשפט מחוקק וקובע כללים שהוא ממציא אותם כי הם חושבים, הוא חושב שהם כללים טובים. אחד הדברים הקיצוניים והמדהימים, למשל, שהראה אצלנו, זה שבית המשפט העליון חוקק חוק שלפיו חוות דעת היועץ המשפטי מחייבת את הממשלה, ויותר מזה, לממשלה אין זכות ייצוג בבית משפט, דבר שאני לא מכיר אותו בשום מדינה בעולם. חזרו על זה לא מזמן בפסק הדין האחרון, באים ואומרים לך, הממשלה אין זכות לטעון בבית משפט, היועץ המשפטי הוא זה שטוען מהי עמדת הממשלה, ולממשלה אין בעניין הזה, זה המצאה, זה המצאה של בית המשפט. זה לא, אגב, לא היה כך אצלנו, זה גם לא הגיוני, אני לא מכיר מדינה אחרת בעולם שזה ישנו, אבל זה מה שקרה אצלנו, וזו חקיקה של בית משפט. אז אתה רואה שבית המשפט בעצם הוא מוסד מחוקק. אני מדבר כמובן על בית המשפט העליון, או בתי משפט חוקתיים, בתי משפט עליונים במדינות אחרות. בתי המשפט והתרבות שהייתה בעבר, הייתה תרבות של ריסון עצמי. זאת אומרת, בית המשפט, תמיד זה היה. תמיד היו חורים בחוק, והיו דברים שהיה צריך להשלים. אבל התרבות השיפוטית הייתה תרבות של ריסון עצמי. והתרבות הזאת איכשהו התפוגגה או נחלשה מאוד. וכאן אנחנו עוברים למצב שבית המשפט בעצם מחוקק. ואתה נתקל בבית משפט שמחוקק בטכניקה הרבה יותר פשוטה מהטכניקה של בית המחוקקים. כי בבית המחוקקים אתה מוצא קואליציה ואופוזיציה, ואתה מוצא תקשורת, ואתה מוצא דיון בחוק, אנשים צריכים, באים אנשים להתנגד, באים אנשים לטעון, יש כל מיני לוביסטים, יש כל מיני טענות לכאן ולכאן. בית המשפט העליון כל זה לא קורה. בית המשפט העליון מתכנס, הוא שומע עורכי דין. הם מייצגים צד זה או צד אחר, אחר כך הוא יוצא החוצה, הוא יוצא ומחליט. זאת אומרת, זה תהליך החקיקה השיפוטית, הוא הרבה יותר מהיר, הרבה יותר, יש לה פחות ריסונים, והוא אפקטיבי מאוד, והוא תופס חלק גדול מהחוקים במדינה, הם בעצם חוקים של פרי חקיקה שיפוטית. אני אינני משפטן, אני בא מתולדות הרעיונות, אבל אני מרגיש קרבה דיסציפלינרית למדעי המדינה, כי את המושגים, כי בחומרים האלה התעסקתי. ובנקודת מבט של מדעי המדינה, אנחנו שואלים איפה הריבונות. מגדירים את הריבונות כסמכות ההכרעה האחרונה.
מאז פסק הדין של בית המשפט בנושא הסבירות, שבו הוא השתמש בכוחו כדי בעצם לפסול סעיף בחוק יסוד, כלומר הציב את עצמו מעל כתיבת החוקה, כלומר מעל הסמכות המכוננת, לא רק מעל הסמכות המחוקקת, בעצם בכלים שלנו, אם מסתכלים בצורה, בניתוח קר, אפשר לומר שאנחנו איננו דמוקרטיה. הריבונות עברה בפועל לבית המשפט, ואנחנו חיים במשטר ששלמה אבינרי פעם קרא לזה, אני חושב הוא קצת חמד לצון, בגצוקרטיה. רן הירשל קרא לזה יותר ברצינות, יוריסטוקרטיה. האם אני מגזים? יש פה חלוקה אחרת, זאת אומרת, קודם כל הריבונות, אפשר לומר, תיאורטית בידי העם. במציאות היא כמובן מחולקת בידי גופים שלטוניים. מה שהייתי אומר זה שהחלק, הנתח של בית המשפט, גדל בצורה אקספוננציאלית, או גדל בצורה עצומה מאוד. כי אם אני אחזור למשל הרגע לשאלה של היועץ המשפטי, נניח שחוות דעתו מחייבת, שגם זו שאלה גדולה, כי הרי היועץ המשפטי טועה, וכבר לא מדבר על העניין הזה שישנן שאלות שהן, יש להן פנים לכאן ולכאן, אז היועץ המשפטי הולך ובוחר צד, ומחליט שזה הדבר הנכון, ואם תרצה אני אתן לך דוגמאות בולטות של טעויות של יועץ משפטי. אני אשמח, כן. מה? כן, בהחלט, דוגמאות יועילו לנו. אז אם אתה רוצה דוגמה אחת, אני אתן את הדוגמה הקלאסית, שהיא אגב דחפה, לדעתי היא עמדה מאחורי הלהט הזה, גם של ברק וגם של זמיר, שהיועץ המשפטי יחייב. זה קרה בפרשת קו 300, כשממשלת הליכוד הלאומי החליטה שהיא לא רוצה לחקור את השב"כ, שאנשי השב"כ המעורבים בפרשה יפרשו מהשב"כ, ובזה ייגמר העניין. אבל זמיר, אחת השאלות שהייתה, היא הייתה אפשרות של מתן חנינה. זמיר ואז, היה היועץ המשפטי. זמיר היה היועץ המשפטי, והוא הוציא לדבריו, הוא פעם אמר שהוא הוציא את זה ללא קשר לעניין הזה, אבל הוא הוציא חוות דעת שאי אפשר לתת חנינה לפני הרשעה. חנינה אתה יכול לתת רק למי שמורשע. כעת זה היה בניגוד לדברים שאמרו שופטים של בית משפט עליון, אמנם באמרות אגב, אבל הם אמרו את זה. לי זה היה ברור ההפך. לי היה ברור ההפך. אז הייתי אומר, תיקח את המקרה הזה, במקרה הטוב ביותר, אתה יכול לומר שיש פנים לכאן או לכאן, ותן לממשלה להחליט אם היא מוכנה לקחת סיכון ולהמליץ לנשיא על חנינה, למרות שיש אולי ספק אם היא לא. אבל הוא אומר, הוא מוציא חוות דעת, שהחנינה אין לה תוקף. אגב, זה הלך לבגץ. זה הלך לבגץ כששמגר היה אז הנשיא, ובגץ, וברק כתב דעת מיעוט שטעמה את חוות הדעת של זמיר. אגב, קבוצה שלמה של אנשי אקדמיה הצטרפה לבגץ הזה, לפסול את החנינה שניתנה לאנשי השב"כ. אבל רוב שמגר והשופטת בן פורת אמרו לו, זה דבר אפשרי, אין הגבלה כזו על סמכות הנשיא, הוא יכול לתת חנינה. אז הנה לך דוגמה לחוות דעת בעניין שהתברר בנושא הזה, הוא היה קריטי לממשלה, הממשלה הבינה אותו כקריטי, כנוגע לביטחון המדינה, שאפשר לתת פה חנינה. בא היועץ המשפטי ואומר, את לא יכולה. לפחות תאמר, יש פנים לכאן ולכאן, ותחליטו אם אתם רוצים לקבל על עצמכם את זה. לא, הוא אומר, זו עמדתו וצריך לקבל את זה. אז זו דוגמה אחת, פשוט לשגיאה. ואגב, אחרי הדבר הזה, כי מה שקרה כאן הוא שאחרי שזמיר אמר את זה, באו משפטנים אחרים, גם יורם מרידור היה אחד מהם, והיו עוד משפטנים, אמרו, אפשר לפתור את זה באמצעות חנינה, זה לא נכון. אז הממשלה החליפה את היועץ המשפטי, היא פיתרה את היועץ המשפטי, לקחה את חריש כיועץ משפטי שקיבל את העמדה, הגן עליה בבגץ, ובגץ קיבל את זה בניגוד לעמדה של זמיר. אתה יכול לתאר לך מה יקרה אם עכשיו יפטרו את גלי בהרב מיארה? הרי המדינה כולה תוצת ויגידו לנו שזה סוף שלטון החוק. היום זו הגרסה ש...
שמה שהיועץ המשפטי זה המשפט, דבר שאני, שוב, אני חושב שהיועץ המשפטי גם צריך במקרים של ספק לומר לממשלה, יש אפשרות כזו, יש אפשרות כזו, אתם יכולים לבחור, אבל הוא אומר, לא, אני בוחר. זה לא, בעיניי זו בעיה, ועוד יותר הבעיה, שפתאום, בתוספת לכך, ברק בהמשך לפסיקה, פסק ששוב, זו חקיקה שיפוטית, שלממשלה אין זכות ייצוג בבית משפט. זה דבר שלא, אני לא מכיר מדינה ששם דבר כזה קיים. זה תענוג לקרוא ספר כזה שיש בו דיון כל כך מדוד, כי ההרגשה של אזרח, או בטח של מי שמבקר את הדברים מנקודת מבטם של מדעי המדינה, שבישראל זה לא שיש תיאוריה משפטית, יש כאוס משפטי שבו אומרים לנו כל מיני מלמולים שדומים לאברה קדברה, וממציאים לעצמם כל מיני סמכויות, ובסופו של דבר מנהלים אותנו, פולשים, מחליטים דברים שלא קשורים ולא נמצאים בסמכות. פתאום היועצת המשפטית מודיעה לשר המשפטים אין אפשרות להתוות מדיניות למשטרה, ולמפכ"ל אין אפשרות להזיז ניצבים. כל מיני דברים שאין להם שום אחיזה בשום חוק שהוא, פשוט מפני ששלטון החוק לא קיים במדינת ישראל, מה שיש זה שלטון המשפטנים. ברור שיש פה אחוז גדול. אגב, אחת השאלות היא, מה זה תחום המשפט? מה כלול במשפט ומה לא כלול במשפט? האם השאלה, השאלה שהתעוררה באיזשהו מקום, האם התעוררה שאלה בכפר ורדים של בניית מבני ציבור, והשאלה היא איזה מבנים אפשר לבנות על פי התקציב שיש לרשות המקומית. אז היינו במקום דווקא שמה, זו פסיקה לטובת אנשים דתיים, דבר שבית המשפט עושה מדי פעם, להראות, יש לו אינטרס להראות את העניין הזה. כמובן מגן על מיעוטים, חוץ מיעוטים שהוא לא אוהב. אז באותו מקום החליטו לבנות, יש סדר עדיפות בבניית מבנים ציבוריים, ורוצים לבנות מבנה כזה, בין מבנה ספורט, בין מבנה אחר. באים אנשים אומרים, לא, קודם תבנו את העניין של המקווה. אז עכשיו קודם כל השאלה אם זו שאלה, בכלל שאלה משפטית, מהו סדר העדיפות בבניית מבנים ציבוריים, שיש לרשות תקציב מוגבל. אז באים ואומרים, השאלה היא שאלה של סבירות, ואם זה בלתי סביר לבנות קודם את המבנה הזה, אלא את המבנה הזה, זה כבר זה הופך לשאלה משפטית. אז העניין הזה של הסבירות אפשר להפוך בעצם כמעט כל שאלה, שהיא הן שאלות לא משפטיות, לשאלה משפטית. אני רוצה, אולי אינני יודע אם אני אפתיע את מישהו אחר, אבל אני אומר שהשאלה מה צריך להיות החוק, זאת לא שאלה משפטית. זו שאלה כלכלית, חברתית, פוליטית. אם אני אתן לך, אתן דוגמה כזו. נניח שהמדינה צריכה כסף, מה שהיא תמיד צריכה, ומחליטים, צריך לעלות מיסים. אז יש שאלה, איזה מס אני רוצה לעלות? מס הכנסה או מס ערך מוסף? זו שאלה. זו שאלה משפטית? התשובה היא, זה לא שאלה משפטית בכלל. כאן השאלה של לחוקק חוק. ואם אני רוצה לחוקק חוק, לקבוע מהו החוק במקום שכרגע אין לי חוק, הקביעה הזאת היא לא קביעה משפטית. זו קביעה פוליטית, כלכלית, ערכית, שמבוססת על מה שאתה רוצה, וזו באמת, החקיקה היא בעצם תחום הריבונות של העם. אז התחום המשפטי מתחיל רק אחרי שנחקק חוק. למעשה, זו למעשה התיאוריה של שלטון החוק. התיאוריה של שלטון החוק, והיא התיאוריה שבעצם מתערערת. התיאוריה אומרת, מישהו מייצר חוק עבורנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בסיני את החוקים. בית המחוקקים נותן לנו חוקים. עכשיו ישנם החוקים, ומישהו מקצועי צריך לראות איך מיישמים אותם. אבל, וכאן אני בא גם כן לאיזשהו חלק שהוא מרכזי בספר,
השאלה היא לא בדיוק מה כתוב בחוק, אלא לא פחות חשוב איך מיישמים את החוק, ומה עושים האנשים שמופקדים על יישום החוק. האם הם באמת מיישמים את מה שכתוב, או שהם עושים משהו שאולי קצת דומה, אבל אולי הוא שונה, אולי הם עושים משהו אחר בכלל. אז זה בעצם העניין, באותו רגע שהחוק הוא לא הדבר שמודיעים לאזרח מראש. שלטון החוק באופן תיאורטי, זה החוק שהמחוקק הודיע לציבור מראש, זה החוק, זו הדרך שבה אתם צריכים לנהוג. אחר כך, באותו רגע שאומרים להם, תופסים אותם ואומרים להם, לא כך צריכים הייתם לנהוג. אז הוא אומר, זה לא כתוב. הוא אומר, לא, אבל זה החוק. אז בעצם זה לא בדיוק, זה ערעור על שלטון החוק. הוספת על הספר אחרי 7 באוקטובר נספח, מכיוון שבעצם שלטון היוריסטוקרטיה הישראלי, זה לשון שלי, לא שלך, התחזק אחרי ההחלטות שבגץ החליט בזמן המלחמה בנושא הנבצרות ובנושא הסבירות. אני לא הייתי אומר שהספר כתוב בטון הומוריסטי, אבל יש מקום שאני ראיתי שאולי אתה מתקרב לשם, וזה האופן שבו אתה מבקר בחריפות את הנימוקים של השופטים לסמכות שהם לקחו לעצמם לפסול חוקי יסוד בהחלטה שאורכה 740 עמודים של, של, של הסבירות. מה תמצית הביקורת שלך על החלטת בג"ץ התמצית במקרה הזה? היא ממש משורה של כיוונים. קודם כל, זה ברור, הרי הטענה שבעד לפסול, בעד פסילת חוקי יסוד, היא תמיד טענה מתבססת על דוגמאות קיצוניות שלא קורות במציאות, ואם הן היו קורות, אז ספק אם בית המשפט היה לו מה לומר. מה נעשה יום אחד אם בית הנבחרים יחליט, אם הכנסת תחליט שאין יותר בחירות? מה נעשה אם היא תחליט שמעכשיו והלאה החברות בכנסת עוברת בירושה? או שמגרשים מכאן את כל אלה שלא... את הג'ינג'ים כמובן, דני, זה תמיד הג'ינג'ים. כל הג'ינג'ים, כל מיני דברים כאלה. אז ברור, אז אומרים, טוב, ברור שבית המשפט צריך לפסול דבר כזה. אז ברור שאם מגיעים למצבים הקיצוניים האלה, הם לא דוגמה לשום דבר, וספק אם כבר מגיעים למצב כזה, אם מישהו ישמע לבית משפט איזשהו. או שבית המשפט לא יצטרף לעניין הזה בעצמו, מכל מיני סיבות. אבל הדוגמאות הקיצוניות בעצם גורמות לזה לשימוש בכוח במקרים יומיומיים שאין להם מקום בכלל. המקרה הזה של ביטול עילת הסבירות לגבי הממשלה היה בהחלט ביטול שאפשר לקבל אותו. אפשר להתווכח אם הוא קצת יותר מדי מרחיק לכת, קצת פחות מדי, הוא ממילא משאיר תחומים רחבים של ביקורת, אבל פה הם עשו את זה. אז כאן ההחלטה הזאת יש בה שורה של תופעות אופייניות של קשר בין פוליטיקה ומשפט, שאתה רואה אותן בצורה מאוד ברורה. ראשית, אתה רואה פתאום פסק הדין ניתן מהר מאוד. היו מקרים שבכוונה עיכבו פסק דין במשך שנים, כי רצו להגיע לתוצאה אחרת. כאן מהר מהר נותנים את פסק הדין. נותנים את פסק הדין ברוב של 8-1, כשהרוב מורכב משתי שופטות שפרשו, אבל הן עדיין יכולות לכתוב את פסק הדין בתוך 3 חודשים על פי החוק מיום הפרישה. אז יש דוחק זמן, מוכרחים לפעול מהר מאוד, אז יש כאן הפרוצדורה המשפטית משועבדת לתהליך המהיר הזה, ואז אומרים לך, תראה, הכנסת קיבלה את החקיקה הזו ברוב דחוק, ברוב קטן, רק 64 קולות. הם לא שמים לב שהם בעצמם, באיזה רוב אתם מקבלים את ההחלטה שלכם, 8-7, בתנאים כאלה ששתי שופטות פרשו. יותר מזה, יום אחד הם אמרו לפני בחירות, או מישהו שעומד לפני סיום תפקיד, לא יקבע דברים גורליים לבא אחריו. אז הנה שתי השופטות שפרשו, שמחר הם כבר לא יכלו לדבר, אז עכשיו קובעות את כל הדבר הזה. אז כל התהליך עצמו
נוסף לתוצאה שהיא בלתי סבירה או שבלתי הגיונית, ונוסף לעובדה שהיועצת המשפטית התייצבה בצד של העותרים. למה? הרי זה מקרה שהוא לממשלה היה קייס חזק מאוד. עובדה שפחות שבעה שופטים תמכו בה. אז היועצת המשפטית לא יכולה לבטא את עמדת הממשלה, היא לא הגיונית בכל אופן, אז זו התוצאה כפי שהיא הראה כאן. דני, לסיום, אתה יודע, אני, בפודקאסט הזה אני דן בשאלות האלה הרבה, אני מארח גם אנשים שאני חלוק עליהם מאוד, כמו פרופסור ליאב אורגד, פרופסור ברק מדינה, ובצד שלנו של המתרס, בצד הפוליטי שאני שייך אליו שהוא הימין, יש אומרים, זהו, מת, הם ניצחו אותנו, הם לקחו את הכלי האחרון שיש לכנסת, ועכשיו פשוט אין מה לעשות. הם יחד עם השילוב של האליטות, שהיו מוכנות פה לשרוף את המדינה, לפרק את הצבא, להרוס הכל, הם שולטים בתקשורת, הם שולטים באקדמיה, הם צינדלו אותנו במערכת המשפט, בעצם אנחנו הפכנו לנתינים, ואין לנו איך להיחלץ מזה. מה אתה אומר לאנשים כאלה? קודם כל, נראה לי שזה מוקדם. ברור שישנה חלוקת כוח בחברה שהיא לא בדיוק תואמת את חלוקת הכוח, נאמר, שמתוארת בחוק. החברה, הכוחות בחברה הם כוחות אחרים. יש כוחות שיכולים להשפיע על בית מחוקקים לחוקק, ויש כל מיני, נניח לחרדים יש כוח כזה וכזה, למרות שהם קבוצה אולי לא כל כך גדולה, ומתברר שיש לה כוח עצום. חלוקת הכוח בחברה היא לא בדיוק חלוקה לפי איזה שהם דפוסים משפטיים. אבל בסך הכל, בית המשפט מושפע, וניסיתי להראות את זה, מושפע משיקולים פוליטיים. עובדה היא שניסו לפסול את נתניהו, אגב, לי אין דעה טובה על הדרך שבה, אם נתייחס לפוליטיקה, אני חושב שהוא אחראי למה שהראה כאן, אבל לא אכנס לפרטי האחריות שלו, אבל ניסו לפסול אותו באמצעים משפטיים מלכהן בשעה שהחוק קובע אחרת. בית המשפט ברוב, למעשה פה אחד, 11-0, פסק שהם לא יכולים לפסול אותו. זאת אומרת, המצב הפוליטי מאוד משפיע על בית המשפט. ואם למשל הם מרגישים שיש הנטייה הפוליטית היא אחרת, והנטייה של הציבור היא אחרת, התוצאה גם תהיה אחרת. ובמילים אחרות, אגב, התקשורת כיום היא לא כולה בכיוון אחד, יש ערוץ 14 ויש עוד, ויש ביטוי לדעות של הימים במקומות אחרים, גם מהאנשים שהזכרת, אני חושב שליאב אורגד איננו בקו של ברק מדינה. זאת אומרת שיש גיוון יותר גדול בדעות שבעבר, הרי מדי פעם הדעות האלה שבית המשפט מעל הכל, זה דעות שהשתיקו דעות אחרות. אני חושב שהיום שומעים את הדעות האחרות, עובדה היא שגם אני משמיע אותן. אולי לא תמיד בקווים, איך אומרים, במיינסטרים, אבל בכל זאת הן נשמעות איכשהו. וגם אצלך, אני חושב שהפודקאסט שלך הוא חשוב. אבל אי אפשר לומר שלחץ פוליטי או שכוח פוליטי לא משפיע, משפיע גם על בית המשפט. אגב, זה פסק דין מחוצף מאין כמוהו, כי הם אמנם התירו, ברוב חסדם הם התירו לראש הממשלה לממש את מה שחוק היסוד מאפשר לו. חוק יסוד הממשלה, אבל הם קבעו שם, והימין כל כך שמח שנתנו לו להגיע אל הממשלה, שהוא עבר על זה בשתיקה, אבל שם הם אומרים שההחלטה של חברי הכנסת, במי לבחור להרכיב את הקואליציה, היא קודש הקודשים של השיטה הדמוקרטית שלנו, היא ליבת השיטה, ולכן אסור לבית המשפט להפעיל עליה ביקורת שיפוטית, פסיק, אלא במקרים חריגים וקיצוניים. מה זאת אומרת? באיזה מקרים חריג, שכמובן אתם תחליטו מה חריג וקיצוני, באיזה סמכות בית המשפט באותה הזדמנות נוטה לעצמו את הכוח לבטל בחירות?
זה, מה שאני אומר הוא שגם בהחלטות שהם כאילו, מה שהם ידעו לעשות, חוכמת אהרון ברק או פיקחותו ליתר דיוק, היא תמיד לעשות מרברי ורסס מדיסון. אתה עושה ויתור פוליטי, אבל מקנה לעצמך כוח חדש שהרשות אסירת התודעה על זה שהכרעת לטובתה, תוותר על העיקרון. תראה, גם כאן, הרי מה קרה בעניין הזה? למה הם פסקו 11-0? למה הם פסקו לטובת נתניהו? התמימים יגידו כי זה חוק היסוד, הם חשבו שזה... אבל התשובה שלי היא, קודם כל, שפסק הדין לא מגלה תמיד את הנימוקים האמיתיים. אני אומר שיש נימוקים אמיתיים, ויש נימוקים שכותבים אותם, ויש נימוקים שכותבים אותם, השתמשו בהם אחר כך וכו'. הנימוק האמיתי להערכתי הוא נימוק פוליטי. בית המשפט הבין, היינו פה אחרי כמה הליכי בחירות. אם פוסלים את נתניהו, הולכים לבחירות. ואז הבחירות יהיו על סמכות בגץ. ואם הבחירות יהיו על סמכות בגץ, התוצאה לא תהיה טובה לבגץ. בגץ לא רוצה ללכת לבחירות על סמכות בגץ. ולכן הוא החליט כפי שהחליט. עכשיו תראה גם מה שקרה בעניין הזה של עילת הסבירות. הם החליטו שהחוק בטל, ויש להם סמכות לפסול כל החלטה ממשלתית בטעמי סבירות. ואז מגיע להם בקשה מיד, או תלויה ועומדת כבר הרבה זמן, העניין של בן גביר. הם רוצים לפסול את בן גביר. ואז בית המשפט, אלמלא פסל את עילת הסבירות, היה יכול להגיד, הכנסת החליטה שזה לא ענייננו, אנחנו לא דנים בנושא, זה בכלל לא נושא שלנו, ואגב, זו תשובה נכונה. השאלה הפוליטית, את מי אתה מכניס לממשלה, היא שאלה פוליטית ולא שאלה של משפטית, אבל במקום לומר את זה, הם אומרים בואו נבדוק את הסבירות, האם זה סביר או לא סביר, ואומרים בקושי זה סביר. אז מה יצא? הם נתנו לבן גביר גושפנקה, אני לא בטוח שזה האדם שהם היו רוצים לתת לו גושפנקה, את דרעי לפני שנים הם אמרו זה בלתי סביר. בן גביר זה כן סביר. אני מציע שאם היינו עושים איזה משאל פרטי גם בין השופטים, את מי מהשניים הם מעדיפים, אולי התוצאה הייתה שונה. זאת אומרת, כל זה תמרן אותם, אני חושב, לתוצאות שאולי הם בעצמם לא כל כך שמחים מהם. גם. פרופסור דניאל פרידמן, ברכות על ספרך החדש, נראה אותו שוב, המשפט מבט כללי, בסוגריים, קצת ספקני. איפה בשבוע הספר, אנחנו בדוכני שבוע הספר, אפשר למצוא את זה? זה מה שאני לא יודע, אני לא יודע אם הוא נמצא בדוכנים, הוא נמצא בהוצאת נבו, ואפשר לרכוש אותו בהוצאה אפשר, אבל אינני יודע, אולי... אם הוא נמצא בחנויות מסוימות, אינני יודע. אנחנו נשים מתחת לסרטון הזה לינק לרכישת הספר הזה, מפני שזה בבירור ספר שישפיע מעבר לשאלת מספר קונב, מפני שהוא מציע, הוא מאתגר, כפי שאמרנו בפתיחת השיחה הזאת, את התפיסות הנהוגות בישראל על מהו משפט. אני מודה לך מאוד שהתפנית לפרק 250 החגיגי של הפודקאסט הזה. תודה. תודה רבה לך, אני גם מברך אותך על הפודקאסט ה-250, אין ספק שזה הישג מבוטל, לא מבוטל, ואין ספק שהקהל כנראה אוהב לשמוע את הדרך שבה אתה מראיין ומציג את האתגרים שעומדים בפני החברה. אני מציע להזמין אותך מידי 50 פרקים, אני חושב שזה בערך מה שעשינו על ספרך הקודם, דיברנו על המשפט בתנ"ך, ואנחנו נשמח לארח אותך גם על ספרך הבא. תודה רבה. תודה רבה לך.